חדר דואר, או? חדר דואר. צריך לקבל למירי ממוזה. מירי למירי. בלבל. איך אני פותח את הדלת? וואלה. רעיון גדול, תודה. שי, אני ניגש ליד חרוצים. תעשי את זה חבילה אחת. חבילה אחת. רמוזה חבילה אחת, שי. עם השוקולדים המזייפים האלה. אז לא, זה נפתח, ככה זה נפתח.
לא, יעקב פלומן, פלומן. אני צריך לתת לו משהו. אתה תראה למטה, הוא שיגיד לי באיזה קומה. נראה יעקב הזה, יעקב פלומן. פלומן. שלום, יעקב? כן. שלום לך, אדוני, יש פה, יש לי משהו לתת לך מאישי. מהחבילה, אני פה למטה. טוב? אוקיי, אני מגיע לך. תודה, תודה, ביי. בדרך. כן, שרי נמסר לבן אדם, הכל בסדר. המסלול מוכן, סע בזהירות.
עוד 200 מטרים, לא ימינה. אנחנו בחור זה, המסגר ראש פינה לבין שתי הפציעות, לא רמתים. המסגר ראש פינה, איזה נובניקית, יבויה, מה זה? אנחנו צריכים להפסיק אותך פעם אחת ותמיד. נאמינה, הנה, הנה, פנה ימינה, פנה ימינה. הנה, פניתי ימינה. ועוד שניים את מטרים. בואנה, הווייס חופר לי באוזן. חבל על הזמן. פני ימינה, פני שמאלה, פני... מה זה זה? נובניקית, פני ימינה, פני ימינה, פני ימינה, פני ימינה. צלמת צילומים יפים. גופו, אתה לא מכיר את הגופו? גופו אחי, מצלם בשביל הוידאו ככה בשביל הפרס. הנה עוד פעם, פני ימינה. היא אומרת לי כל הזמן לפנות ימינה, כל הזמן ימינה. יש מצב לקבל פה דוחן, אנחנו נכנסים פה ימינה עכשיו? תסתכל, וואלה יש לך פה צהוב, מה צהוב? אתה יודע, אתה לא יכול לדעת. פתאום יש להם חשב להביא דוחות, זהו, ננעלים עלינו. גם הווייז הזה דפוק, הביא אותי לפה, ווייז מפגר. פה יש לך עוד נתיב אבל, זה כמה נתיבים. כן, אבל אני לא יודע מדבר. תגיד לי, מה אני יכול לעשות עם הווייז? כל הזמן אומרת לי ימין מהשמאל לימין מהשמאל, אני שגעת אותי. כל הבחורות אותו דבר. אני צריך להכניס אותה לגבר. נראה לי אני אצא מהארון וזהו, הכי טוב. אמרתי לכם שאני אצחיק אתכם, נכון? תשארו, אל תחבו את הסרטון, תראו את הסרטון עד הסוף. עוד פעם כושר עם משך, ימינה, ימינה. כל הזמן אומרת לי ימינה, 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 ימינה. הווייז, הווייז, הבחורה. נכון, זבל, נכון? אוי, אוי, אוי. פניתי ימינה, כושר עם משך, פניתי ימינה. נו, מה השתתק?
למה השתתק? הלאה, רחוב קישון, איפה שמו לנו אותו? לא יכולו לשים אותו במרכז, דפקו אותו חור עד כיזינבי. רחוב הק... הנה, הנה, חכה, חכה, הבחורה מדברת איתי. בוא נה, זה לא ניצל, תחוץ משמאלה וימינה, לא יודעת להגיד כלום. הווילד הזה שיגע אותי. כן, פלורנטין שם, בסוף, על האיסטו, איזה מקום. חרה של רחוב זה. כן, כן, פלורנטין. את רואה יא זבל, את רואה? ווילד מכוערת, אף אחד לא אוהב אותה. תגיד לי! תגיד לי, אתה אוהב את הבחורה של הווייז? בטח. כן, רציני? וואלה, איזה נו מיקיתי אחי, חבל על הזמן. וואלה, חופרת, חופרת. הכוס שלך, תגיד לי. נראה לי אבא שלך עשה אותך בימין ושמאל, בגלל זה את אומרת פני שמאל לפני ימינה. חלאס. וואלה, לא עצר בעצור. למה לא עצרת בעצור? הנה, את רואה, הוא לא עצר. איך ידעתי? מיד לאחר מכן. יאללה, לקחנו שמאלה. איפה שמאלה? אין כניסה ירמדה, איזה שמאלה זה. איפה ניקחת שמאלה? אה, הנה פה. מי שמאלה? טוב, הלאה. מיד לאחר מכן. לקחתי שמאלה. מיד לאחר מכן, יאללה. רחוב הכיסון. איך סל הרחוב הזה? יא בוי, עכשיו נשתגע ממנה. מי ימינה? חלאס, נשיח ימינה, נודניקית. פיביפ, סע. הלאה, לא תגידי לי לצאת איתך, להסתובב איתך. אני אתן לך לנהוג, את מכירה גם את הכבישים הרבה יותר טוב ממני פה בתל אביב. מה? אין אפשר, תגידי לי שמאל לימינה כמה שאת עושה. ישר? על אלונה, לא עונה לי, לא עונה לי! תגיד לי, אתה אוהב את הבחורה הזאת מהווייז? נכון שהיא נובניקית? הבחורה מהווייז, מהווייז, משגע את השכל, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. שיגע אותי! הנה, עוד פעם אומרת לי שמאלה עכשיו. רחוב הקישון, איזה מספר? שרי, הקישון, איזה מספר? איזה מספר יש לי לזרוק פה? וואלה, אני במקום, בינגו, בינגו, בינגו. שנייה, שנייה, אני אחנה את הדוקאטי 1100 שלי, שנייה. הגעתי ליעד. הגעתי ליעד, אלבא. כיף, כיף. נו, מה? אין לי מקום לשים את האופנוע. הלאה, עכשיו תעופי לי מהסלולרי, לא צריך אותך כבר, זהו. נגמר, זהו. חלאס, אנחנו נפרדים. עם כל הקושי אנחנו נפרדים. זהו, די, נמאס. תגידי לי שאת אוהבת אותי, תגידי לי שאני נהג טוב. מה את באת, אומרת לי כל הזמן, ימינה שמאלה, ימינה שמאלה. חלאס, נמאס כבר, די, כמה אפשר לשמוע. לדברת בצורה כזאת עם הגעילה, חבל על הזמן. איזה קומה הוא. שימו שטטו, דירה ארבע. שמעון! שמעון! איך זו דירה שיש? וואלה, מה אני אעבור? איך זו דירה ארבע? תגידו! ארבע? איך זו דירה ארבע? אוף! בואו נתקשר אליו. שנייה חברים, שנייה.
רוצה אותך. הנה, הווייז הזה. נודניקי. שמעון, שלום לך אדוני. שלום. מדבר מקסטין התקשורת, יש לי מתנת חג בשבילך. וואלה. כן, אני, כן, ללא ספק, שוקולד טעים. הקישון 69, אני כאן בכניסה לבניין. וואלה. מה, לא הבנתי, בוא תגיד לי, אני אעלה למעלה, איפה אתה נמצא רק, באיזה קומה? זה קומה ראשונה, אני לא שמה, אבל אני מקווה שהבדוק שלי נמצא שמה. אה, כדאי לך, זה שוקולד טעים. זה אדם, תן לך, תן לך. אני כבר בקומה ראשונה, אני פשוט לא מוצא את הבית שלך, אני לא מבין את הבניין הזה, זה קופץ ישר מדירה 6-7, אני לא מבין את הקטע. אני עלית במדרגות בקומה ראשונה? כן, אני בקומה ראשונה. נכון, יש פה עגלת ילדים, אבל עכשיו ירד לי הלב, יש פה חתולים גם כן בתוך העגלה הזאת. יש לכם כלב גם כן. כן, אבל תראה יצור עם קסדה, אתה יודע, שלא תביא לי ביס. טוב, היא לא עונה לי, אני רואה, אני שם לך את זה ליד הדלת, חשוך פה, אז אין סיבה שמישהו ייקח את השוקולד. לא, ושים זה בתוך העגלה שלו, ממש. בתוך העגלה? כן. סבבה. שמתי בתוך העגלה. בסדר? ביי, ביי, ניסוי. כן, שרי, בסדר, נמסר. Thank you.
כן, שרי, אני פה ב-37. שנייה אני רושם בטח. כן, תני לי את הטלפון, שרי. ובטוח יהיה פה סלט כוחיות בסוף. סמי, לא עונה לי. אני אקשר לה עוד פעם. שלום, אביבית. כן. מדבר השליח של קסטינה. מה העניינים? וואלה חיים, תקשיבי, אני עולה למעלה, איזה קומה את? אתה לא צריך לעלות למעלה, אני מורידה עליך את זה. וואלה, תבורכי, תבורכי. אין על מה. סבבה לגמרי, אז אני מפקח פה ליד השומר. לא, בעצם יש על מה, ברכות זה מתחיל. ברכות, ברור, אלף ברכות קבלו ממני עכשיו, אבל רק תעשי טובה בבקשה, שלא יהיה לי סלט זכוכיות בסוף. אתה יודע, בנסיעה, תעזו את זה טוב טוב, תפרידו כוסות, לא יודע איך תעשו את זה, שזה לא יישבר. אין כוסות, אין איזה... אין משהו שביר. זה ל... איך קוראים לה? לדורית, נכון? לדורית, כן, לקסטינה. לא, לפעם. כן, להרצליה. בסדר. טוב, בסדר. אני ממתין למטה. ביי. טוב, שרי, היא מורידה לי את זה, בסדר. היא מורידה לי את זה, הכל טוב. טוב.
כן. ראית מה זה? אין פה כוסות. מה אמרה לי שביר מה שביר? המכסה זכוכית. המכסה זכוכית? כן, אנחנו מדברים על אותו זה, נכון? כן, לקסטינה בהרצליה. טוב, תודה רבה לך. חבל שלא שם פה קוב קצת, משהו. בהרצליה אני מתכוונת סיום, כן? כן, חיובי. יאללה, תודה. אין אוכל, אין אוכל. אם היה הייתי מביא לכם. מה אני עושה? אולי זה לא עם כוסות, אבל המכסה הוא מכסה זכוכית. פחד אלוהים, היא עזה לי את זה עם פצפץ כזה, אבל כבר נראה לי הפצפץ כבר איננו, כי עשו פצפץ במשרד, עשו את כל העטיפה. שש, זה לא מספיק להרבה קובות, זה מספיק לשמונה, תשע קובות. אז תעשי את זה שש. נכנס באגן ונכנסים עוד חמישה אצבעות. כל הזמן אנחנו נשקף יד בקלות. נתפס חצי מהאגן באורך. קצת יותר מחצי. כן, זכותי, חיובי, בטח. זכותי צ'ק למוזה, כזה. בקיצור, כולכם בטח שואלים מה קרה עם האופנוע שלי, למה אני לא עובד עם האופנוע שלי. אז האופנוע שלי כרגע נח. הוא בסדר, הוא תקין, הכל טוב. פשוט אני מעדיף בתקופה הקרובה לעבוד עם האופנוע של החברה. יותר קל לעבוד איתו גם בתוך תל אביב, הוא פחות מסורבל, הוא יותר קטן בגוף. יותר קל לעבור בין המכוניות. כמובן שאין לי הוצאות, כשאני לא עובד אז אין בעיה. כרגע אני עם הקטנוע של העבודה. זהו, יאללה, בואו נמשיך. כן, סטאר, סטאר עליי. כן, חיובי. Thank you.
אני... טוב, אני מביא לו את זה, את הדבר הזה, עם הכלב, ומה עוד אני מביא להם מהרפרנס? משרדנו רשום לאילן הרם. בסדר, זה זה, סיים. כן, גם אני נבלתי, לא הבנתי, לא הסתכלתי על הקטן. הסתכלתי על האותיות הגדולות, והיא קטעה אותי, רשמה את האס 4. בסדר, אבל זה אין בעיה. טוב, אני עולה למעלה. וזה חזרה אליכם לכפולה. ביי. איך? כן, כן. הכל מוצא, הכל בסדר. הנה, אתה יודע איפה זה רחוב סקסי מן פה? אולי זה סובלון. הוא בטח לא יודע איפה זה סקסי מן פה. גלוק, אתה מכיר את הרחוב סקסי מן פה? גלוק, אתה מכיר את הרחוב סקסי מן פה? סקסי מן פה! תאמין לי, אחלה משחק היה הבטלפילד 3. היה הכי טוב מכל המשחקים. הבטלפילד 3 היה מספר 1. אין. הלוואי יוציאו גרסה חדשה לסוני 4. הלוואי, הלוואי, הלוואי. סקסי מן פוס! סקסי מן פוס! אחלה משחק זה. סקסי מן פוס! כן, שרי מאפטר. כן, כן, אין בעיה, מכיר את שני הכתובות. היה לך רוצים תשע, זה באמת כמעט... כמעט יד חרוצים מזה, משהו כזה. לא לא טועה, אבל אני מכיר את הבניין ומכיר את הכתובות. אין בעיה, בסדר, אז אני הולך עם לצור את כאן.
איפה אתם פה בלעישה? אני עולה למעלה, אני אכלתי עם זה. בעיתון לעישה, במירי, במוז, בבית. Thank you.
דבור, למה לא? אתה מדבר איתי עכשיו, אחי, לא? קורסיות, יש לי את הקורסים שלי בבית. איך? מה איזה? זה למנה, איך שעוצרים אותך ואומרים לך לא עצרת בעצור וקיבלו את כל הזין, למה זה משולם? אני לא חפירה את זה. אני אומר לך. לא מרגיש את זה. יעד, מה יעד? הנה היעד. 27. נעל על ה-27. נעל העולם הוא 27. נעל על העולם. נעל העולם. כן, שרי, אני כאן 27. הגור פה המקום כאילו זה בצורה. אין פה גם צלצול, אין פה גם לצלצל למישהו, אין פה כלום. מה זה? פינקלשטיין? פישקלשטיין, איזה שם מעצבן, אני לא יודע אם זה זה, אני פה ב-27, אין פה דבר כזה, סארי. זה בניין ישן כזה, ויש פה כלב זאב נראה לי. הולך לטרוף אותי כזה. הנה, זה להרם? הנה סארי יצא אליי, אוי זה גולדן חמוד, סארי את לא מבינה איזה גולדן יש פה. חמוד חמוד, טוב הוא מביא לי וזה לארם, בסדר. תהיה בריא מותק. תודה רבה לך. אחד העם 92 יוצא לסטארט, תדע.
אומרת, זה סנובית, ראית? אומרים לה שלום, לא אומרת שלום חזרה. מה עונך פה? סע, סע יא עגל, סע. תהיה בריא מותק, תודה. בתיאבון לכם. בתיאבון. אני רואה אותה אוכלת, אני נהיה שבע. גייסתי לה את הארוחה, חברים. איך היא אוכלת? עם סכין ומזלג. אנחנו בדור שלנו היינו אוכלים בידיים. אללה איזה חמודה. קשקוש, זה לא קשקוש, זה עלה. אין בעיה בכלל, הכל דבש. יהיה לך חג שמח. אמן, תודה לכולם. אתם רואים איזה בחור נחמד אני? שלא תגידו שאני סנוב. או, אני כוח. טוב, תראה לי. לעלות למעלה. שליח. נשארו עוד בערך 40 דקות צילום. אני מבטיח לכם ב-40 דקות האלה, חברים, אתם צוחקים מתים. אני רוצה לך לעשות צחוקים אש. אוהב אתכם, את כולכם. כל מי שלחץ סאב אצלי בערוץ והפך למנוי, רק צחוקים. שלום, צריך לקבל משהו לסטאר? יופי, תודה רבה לך. ביי ביי.
לעשות ים שלישית, ומיד לאחר מכן, תגידי, את אוהבת את הווייג? אני חושב שהבחורה שמדברת היא קרצייה, חבל על הזמן. את הווייג, הבחורה שמדברת בווייג, נובניקית בצורה מטורפת, אבל עשיתי עליה סרט. אני אעביר לך את זה איכשהו דיסקונטי. את הולכת לשפוך ניקים, את הולכת לבכות מצחוק, מבטיח לך. את הסרטון הזה אני לא מעלה, אני אביא לך אותו ב-DVD, תשבי תראי אותו. סרטון קרוע לגמרי. והסרטון שעשיתי עם הבוקסרית, עשיתי בפייס, מתי שאת רוצה, אני יכולה לראות, אין בעיה. צפצפי לו, פיפ, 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 פיפ. מה, בעלי? עוד רגע תאונה. וואלה, הווייג הזאת מובליקית. ימין לשמאלה, ימין לשמאלה, שגעת אותי. מה זה מצלמה? כן אחי.
עמד העלת לפניך. עמד, עמד, עמד. בואו, חבר'ה, בואו המצלמה, אם מישהו יש רישיון, מי שעבר את ה-50 קמ"ש, בום, מקבל פלאש. דו, 500 שקל ב-6 נקודות. תזהרו מהצומת המחורבנת הזאת, כי המצלמה פה מצלמת פי עליה, הנה, הנה המצלמה, הנה, אתם רואים אותה, את העמוד הזה? היא מצלמת פה, כאילו אנחנו דוגמנים. מי שנוסע פה יותר מ-50 מקבל פלאש. הלו! מה מחורבן הזה, חבל על הזמן. ובעצם הזכותי הזה נמצא בבניין שבצמוד לתחנת דלק, נכון? כן, כן, אז אני יודע למה אני מתכוון, בסדר, אני לא. הוא בצד ימין, לא מתכוון. בסדר, אני יודע.
די, עוד פעם, שפופי, לאן זה הולך, את אומרת? איזה קומה? תודה. שלום. אני גם רוצה לצחוק. מה, כולכם צוחקות ואני לא, זה לא בסדר. אני צריך לקבל... לא, היא לא תלאה. זה מצלמה. היא מצלמת. היא מעבבת באדום. כן. היא מצלמת. מה? מצלם צילומים. או, בידי. אני צריך לקבל משהו למוזה. כן, מוזה שוב המצלמה. איך? זה המצלמה שלי. אה, זה שלך. זה הלימוד שלי, זה הקסדה שלי. זה הכל מעבודת כפיים, את רואה? יאללה, בנות. תודה רבה. יהיה לכם אחלה חג, אחלה יום. מעלית הזאת. ואללה חברים, עוד מעט זה נגמר. עוד מעט הסרטון הזה נגמר, אבל אני מבטיע לכם עוד הרבה סרטונים כאלה במהלך העבודה. יהיה בסדר, תסמכו, סמוך על סמוך, כמו שאומרים. תודה רבה אדוני, כל טוב, חג נפלא. כן, שרי, זכותי עליי, מה רצית? עוד פעם, עוד פעם, שם, מרב, מרב. אני אעלה על ממיר לכיוון הרצליה. עוד פעם, תחזרי בבקשה, לא הבנתי אותך. אני צריך את שירלסון או את יהודה מכבי?
אני